עונת האירועים כבר התחילה, ואני מראה לכם, הולכת להראות לכם כמה דגמים של טוניקות, חולצות, בשילובים עם מכנסיים וחציות. ובפוסט הבא אני אראה לכם סמלות ערב. אנחנו לפעמים גם מוזמנים לאירועים, לא תמיד מארחים, וצריכים לדאוג למשהו ייצוגי ונחמד. אז אני רוצה להראות לכם כאן טווין סטין, בעצם שזה דגם שהוא כאילו שני חלקים, אבל זה חלק אחד. כאילו גופייה עם עליונית, אבל בעצם פריט אחד. יש אותו בכמה שילובים, המידות שלו עד מידה 56, אולי גם יותר, ממש נוח ללבישה. כל מיני טוניקות משולבות זהב, בדרך כלל עם שחור, כי זה מה שקורה בדרך כלל לערב, נוצצים עם קצת כסף, עם זהב, עם פייטים כאלה ואחרים, טוניקות אלכסוניות, יש גם חולצות הטלף, כמו טוניקות כאלה בצורת הטלף, יש אותם בכמה צבעים, עם וולן, יכול להיות על גרביון, טוניקות סמלה, זה יכול להיות גם כסמלה, תלוי מה הגובה של הלובשת. חולצות נוצצות, יש משולבות תחרה, יש אותן בכחול ושחור, ארוכות, שפיץ, הן אסימטריות. באסימטריות יש כל מיני דגמים משולבים, עם צבעים, עם פרחים, עם זהב למטה. אפשר ללבוש את זה, כמובן, כמו שאמרתי, על מכנס שיפון למטה, על חצאית. יש כל מיני דגמים, יש המון דגמים, יש פה לפחות 200 דגמים של טוניקות לאירועים שיכולות להתאים גם חולצות. משולבת נצנצים מקדימה. משולבת זהב, חולצה יותר קצרה, משולבת שהצבע קרוב לפנים. יש גם כאלה שזה כמו עליונית פתוחה מתחת גופייה. וכאן יש את החצאית עם שיפון, היא משולבת שיפון, ושם למטה. או מכנסיים משולבים גם עם נצנוצים פה למטה, ויש גם בלי נצנוצים משולבות שיפון. זהו, שיהיה רק באירועים. ביי.